טוב, בשיעור הזה רציתי לדבר על 10 דברים. לא יצא, אנחנו נדבר רק על דבר אחד. יודעים למה? כי אין זמן, וגם אם היה זמן זה לא היה כיף. אז אנחנו נדבר רק על נושא אחד. הנושא שלנו הוא איך אפשר להפוך כל דבר למספר. עכשיו, מה הכוונה? כולנו יודעים שיש מספרים, אנחנו יודעים לספור 1, 2, 3, 4 עד אין סוף, אנחנו גם יודעים ללכת אחורה, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, עד אין סוף. המחשב יודע מספרים, אני לא אסביר היום איך, זה אולי שיעור הבא עוד 2, המחשב גם יודע לעשות את כל התרגילים שאתם יודעים לעשות, כמו כפול ועוד, חיבור, חיסור, כל הדברים האלה, הוא יודע לעשות הרבה יותר טוב מאיתנו והרבה יותר מהר מאיתנו, והכי חשוב, הרבה יותר אמין מאיתנו. אם המחשב נתן לנו תוצאה, התוצאה נכונה ב-100%. לא כמונו שחישבתי, אוי, טעיתי, אופס. לא, למחשב אין אופס, טעיתי. עכשיו, שם את זה בצד, המחשב יודע ומבין רק מספרים. אבל מה אכפת לי ממספרים? אותי מעניין סרטון ביוטיוב, אותי מעניין לשמוע עכשיו שיר מעניין, אותי מעניין לקרוא מאמר, אותי מעניין לקרוא ספר, כל אחד מעניין אותו משהו. ספר במחשב, כן, לא ספר עם דף, אנחנו אוהבים מסכים, בואו. רוצים לקרוא ספר ממחשב. אבל המחשב יודע רק מספרים. איך מהמספרים המחשב יוצר דברים מעניינים כמו סרטונים ביוטיוב, שירים, ספרים וכו'. אז תראו, אמרנו שמספרים הוא יודע, ואם אנחנו עכשיו עוברים לדבר הבא, שהוא מסובך קצת יותר ממספרים, זה אותיות. בעצם כשאנחנו כותבים הודעה לחבר, היי אחי, מה קורה, מתי נפגשים? או כשאנחנו קוראים ספר ממחשב, או כשאנחנו כותבים בגוגל, מתי המשחק הבא של מכבי. כל מיני דברים כאלה. זה אותיות. כשאנחנו כותבים למחשב אותיות, הוא צריך להבין את האותיות האלה. איך הוא עושה את זה? או, בשביל להבין איך הוא עושה את זה, אנחנו צריכים ללמוד משהו שנקרא קידוד. קידוד זה מלשון לקודם. תדמיינו שנייה שאני מדבר איתכם בשפה שהיא בדיוק כמו עברית, אבל כל אות שם היא משהו אחר. נניח אטבש. מכירים אטבש? אטבש זה ממש מגניב, כי א' ות' זה שתי הקצוות, כאילו א', ב', ג', עד ת'. אז א' מתחלפת עם ת', ב' מתחלפת עם ש', לכן זה אטבש, וג' מתחלפת עם ר', ד' מתחלפת עם ק', וככה עד שנפגשים איפשהו באמצע, ואז אני יכול לכתוב לכם משהו באטבש, מישהו אחר יקרא את זה ויגיד, מה כתוב פה, חרטוטי מוח. אתם תקראו את זה, אתם תגידו, רגע, אני ממיר את האלף לתף, את זה לזה, את זה לזה, את זה לזה, ותצליחו לקרוא את זה. אז אותו דבר המחשב עושה, הוא הופך כל אות למספר, ובגלל שהמחשב יודע ומבין מספרים, הוא גם ממש טוב בלעשות איתם חישובים, אז אפשר לעשות את זה. עכשיו, אני רוצה להראות דוגמה קטנה על איך המחשב הופך אותיות למספר. למה? כי אם לא רואים דוגמה זה ממש מגניב, אבל זה לא חודר לנו לראש. כאן אנחנו רואים בעצם, כתוב פה באנגלית ASCII table. זו טבלת ASCII. מה זה ASCII? ASCII זה ראשי תיבות של ארגון תקינה שמאוד מאוד ישן. הרבה לפני שאני נולדתי, וברור לפני שאחרים נולדו. והוא בעצם בא ואמר, כן, אנחנו מדברים על הכל באנגלית, אוקיי, הכל באנגלית, לפני שאני ממשיך, הכל באנגלית, למה? כי המחשבים התחילו מהשפה האנגלית, זו השפה השולטת, לא אמורים לתכנת בעברית, לדבר על דברים בתכנות בעברית, אין סיבה, פשוט אין סיבה.
אין מה לעשות. אנגלית זה תנאי מקדים למחשבים. לא צריך להבין אנגלית, לא צריך לדבר אנגלית, אבל צריך לדעת להבין אותיות באנגלית. A, B, C, D, E, F. אותו ASCII, טבלת ASCII החליטה שהאות A היא המספר 65. האות B היא המספר 66. האות C היא המספר 67. וכמו שרואים, זה נמשך ונמשך, יש לנו אפילו סימונים, הסימן פלוס זה 43. בואו נעשה 1 ועוד 1 באסקי. אז אם אני רוצה לעשות 1 ועוד 1 באסקי, אני לוקח את 49, ש-49 זה בעצם מייצג את המספר 1, אבל זה לא בגלל ש-49 שווה 1, זה בגלל שהסימון 1, אנחנו מקודדים אותו כ-49. ופלוס זה 43, כמו שרואים פה. אז אני יכול לבוא לכאן ולעשות לו 49, 43, 49. זה בעצם 1 ועוד 1. קונברט זה להמיר, כלומר לקחת את מה שכתבתי פה בקוד מיוחד שנקרא ASCII ולהמיר אותו למשהו שאנחנו יודעים לקרוא ולהבין. 1 ועוד 1. אז בעצם לקחנו מספר, זה מספר לכל דבר, והפכנו אותו לתרגיל. מגניב. בואו ניקח את השם שלי, לי קוראים דוד. דוד באנגלית כותבים ככה, דוד. אוקיי? סליחה. דוד. אופס. זה לא, אוקיי, הנה. דוד. בום. בעצם כשאנחנו אומרים למחשב תכתוב לנו דוד, הפסיקים פה רק כדי שיהיה לנו קל לראות את זה, אבל באותה מידה זה יכול להיות רווחים ולא פסיקים. המחשב יודע רק מספרים, לא פסיקים. אז דוד, בואו נראה, 100, המספר 100, אם נבוא לפה ונחפש 100, זה אותות D, D קטנה, שימו לב שזה שונה מ-D גדולה. טבלת ASCII יודעת להבדיל בין אותיות קטנות לגדולות. אחרי 100 צריך לבוא A, כי במילה דוד 97, ואחר כך 118. האות A היא 97, ואחר כך 118 זאת האות V. משם עוברים ל-I 105, וחוזרים חזרה ל-100, דוד. 105, דוד. כלומר, המחשב שלנו יודע לקחת כל דבר שאנחנו כותבים, להמיר אותו למספר. אחרי שהוא מספר, המחשב יודע לשמור אותו, לעשות עליו פעולות חשבוניות, אם צריך, לא חייבים. במקרה הזה של דוד, אין טעם לעשות דוד ועוד דוד, אבל אם נרצה להגיד למחשב לעשות דוד ועוד דוד, הוא ידע לעשות את זה. זה פשוט קצת לא הגיוני וקצת מטופש, אבל הוא ידע לעשות את זה. וכך בעצם אנחנו יכולים לכתוב בגוגל מתי המשחק הבא של מכבי, כשאנחנו כותבים מתי, או, אוקיי, כאן אנחנו מדברים קוד ASCII הוא רק לאנגלית, כמו שאתם רואים יש פה רק אותיות באנגלית, וסימונים, כאילו סוגריים, כל מיני פלוס מינוס וכולי. סמכו עליי שיש גם בעברית, אבל אני לא רוצה לסבך אתכם, אבל גם מה שכותבים בעברית, כמו מתי המשחק הבא של מכבי, הופך בעצם לאותיות באנגלית, למספרים. אוקיי, מגניב. אז היה לי פלאפון שהכל היה אותיות, ולא הייתי יכול לראות תמונות, ולא הייתי יכול לראות משחקים, ולא הייתי יכול לראות, לצלם אותנו באיזה משהו מקום, זה קצת משעמם. ולכן המחשב יודע להמיר אותיות למספרים, אבל המחשב גם יודע להמיר צבעים למספרים. תראו את הטבלה המגניבה הזאת. אני יכול לבחור בו כל צבע שאני רוצה. לכל צבע שאני רוצה אני יכול לבחור את הגוון. שימו לב מה קורה כאן, בצד. המספרים זזים ככל שהגוון משתנה. שמים לב איך הם זזים? כי לכל מספר, כל צבע בעולם יש מספר.
כל צבע, אפילו אם אני משנה את זה טיפה, שימו לב איך המספרים משתנים. אני אפילו יכול לבוא לפה ולעשות צבע שהוא 100, 100, 100. זה הולך להיות אפור, תסמכו עליי. בום, סוג מסוים של אפור. אם אני אעשה 50, 50, 50 זה יהיה אפור כהה יותר ממה שהיה מקודם. בום, רואים? רוצים אפור בהיר? 100. 100, 100. אפור בהיר. למה? כי כאן כתוב באנגלית אדום, רד, כאן כתוב גרין, ירוק, וכאן כתוב בלו, זה כחול. הערבוב של... עכשיו, כל מה שיש פה מתחת התעלמו. זה לא מעניין וזה לא קשור לעניין שלנו. אנחנו מתעניינים רק בשלושת המספרים הראשונים. אדום, ירוק, כחול. אנחנו כבר יודעים, מאז שהיינו ילדים, שאם מערבבים צבעים ולוקחים גואש בצבע אדום ולוקחים גואש בצבע צהוב ומערבבים אותם ביחד, יוצא לנו כתום. כל ילד יודע את זה. אותו דבר גם במחשב. כשלוקחים קצת אדום, מערבבים אותו עם קצת ירוק, יוצא לנו זה. בואו נראה, מה לדעתכם יצא הצבע אם נערבב... אוקיי, המספר הכי גבוה שאפשר לשים פה זה 255. למה זה בין 0 ל-255? נלמד בשיעור הבא, זה לא כזה חשוב עכשיו, אבל בואו נגיד שנשים הכי הרבה ירוק, יצא לנו ירוק. הוא לא הכי זוהר שיש, למרות שהוא מאוד זוהר. בואו נשים את אלה 0. או, זה הירוק הכי זוהר שמחשב יכול להראות. מה יקרה אם נשנה את זה ל-0? אם כל הצבעים הם 0, אז אין שום צבע. אם אין שום צבע, רואים שחור, הוא מפחיד אותי. אז בואו נשנה את זה חזרה ל-255 כחול. קול. לא, רציתי אדום. סליחה. 255 זה הצבע הכי אדום שיש. בא לי רק חצי אדום. 255 לחלק ל-2, בערך 125. אדום כזה. בא לי לראות מה יוצא אם אני מחבר אדום. 255 כי זה המקסימום. וכחול. מגניב. ומה קורה אם אני שם גם קצת ירוק? אז יש לנו בעצם את שלל צבעי הקשת ועוד המון. אוקיי? כל זה בעצם שילובים של מספרים. והמספרים האלה הם אדום, ירוק, כחול. אוקיי, קול, מגניב. אז אנחנו יודעים להגיד למחשב להראות צבע. איך זה מראה לי משחק? איך זה מראה לי תמונה? הלכתי עכשיו לטיול מגניב, ואני רוצה תמונה שלי. אני נראה כחול, אני נראה כמו דוד, כמו בן אדם, אני לא נראה כחול. קול. וזה הסיבה שבמסך שלנו, שאנחנו רואים עכשיו, יש טבלה ענקית, והיא כל כך גדולה שהייתי צריך להגדיל אותה מלא, ובתוך הטבלה יש המון תאים שנקראים פיקסלים. בעצם יש מה שאתם רואים פה, בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת, לדעתי יש לפחות 20 או 30 פיקסלים. אם לא יותר, אולי אני טועה. אין לי כוח למדוד את זה עכשיו, אבל יש פה המון פיקסלים. כלומר, כל אחד מהפיקסלים יכול להיות בצבע אחר. העין שלנו, העין האנושית, לא מסוגלת להבחין. ברגע שהכל כל כך קטן, זה נראה לנו שהכל, יש פה תמונה של בן אדם, אבל בפועל אין תמונה של בן אדם. מה שיש פה, זה פשוט תמונה. נניח פה אתם רואים פרח. אם אנחנו מתקרבים אליו קצת, אנחנו יכולים לראות שהוא עשוי מריבועים שונים. ולמה זה? כי יש צפיפות. כמו שאתם רואים, יש פה רשת שהיא מאוד לא צפופה, אפילו שהיא נראית לנו צפופה, ואז אפשר לצופף אותה עוד, ואפשר לצופף אותה עוד. הצפיפות של הרשת היא מה שבעצם מגדיר את האיכות של התמונה. עד כמה מה שאנחנו רואים נראה אמיתי. אם אנחנו נראה תמונה עם צפיפות נמוכה, זה אומר שיש בה מעט פיקסלים, וזה אומר שהיא לא עולה לנו
הרבה כסף לשמור אותה. הוא עולה לנו ממש מעט לשמור אותה, אבל האיכות שלה גם ממש מעט. ואם אנחנו נעשה תמונה עם צפיפות גדולה של פיקסלים, זה אומר שעולה לנו המון לשמור אותה, אבל גם האיכות שלה יותר טובה. שימו לב שבמקרה הזה, אנחנו רואים בעצם צפיפות של 1080 פיקסלים, או 720 פיקסלים, או 480 פיקסלים. אוקיי, אז בעצם מה שאתה אומר זה שתמונה זה בעצם המון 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 שילובים של צבעים, שכל צבע הוא בעצם שילוב. מה זה צבע? הרי אמרנו מקודם, אנחנו מתייחסים רק לאדום, ירוק, כחול. זה אומר שכל צבע הוא מספר בין 0 ל-255 של אדום, ועוד צבע של מספר בין 0 ל-255 ירוק, ועוד צבע של מספר בין 0 ל-255 כחול. והשילוב של שלושת המספרים האלה יוצר נקודה. ואם אני רוצה לראות תמונה, אני צריך מלנת אלפים נקודות, כי אתם רואים, כאן יש המון נקודות, אבל לעומת מה שרואים פה כמה נקודות יש, ותחשבו על המסך שלי כמה נקודות יש בו. המון נקודות. ולכן תמונה, בעיקר אם היא איכותית, היא תופסת המון מקום למחשב. מגניב. אז הבנו איך המחשב יודע לקחת מספרים ולהגיד, המספר הזה שאתם רואים, המון ספרות, הוא בעצם תמונה. ומה קורה עם סרט? אני רואה סרטון עכשיו, אני רואה משחק, אני רואה איזה יוטיובר, אני רואה איזה סרט ממש יפה. מה קורה שם? אז תראו, סרט זה פשוט המון תמונות שעוברות אחת אחרי השנייה, ווידאו, כלומר סרט או סרטון ביוטיוב, הוא בעצם המון תמונות שאנחנו מראים אותם. אתם רואים את הסוס הדוהר הזה פה? בהתחלה מראים את הסוס ככה, תראו את הרגליים שלו, שימו לב מה קורה פה, שימו לב מה קורה פה, מה קרה לרגליים, ואז כאן, גם האיש קצת התקדם, והרגליים נמתחו ועוד יותר נמתחו, ועכשיו ממש הוא נראה דוהר. ואם אנחנו נזיז, אם אנחנו נראה בעצם את התמונה הזאת, ואז את התמונה הזאת, ואז את התמונה הזאת, ואז את התמונה הזאת, אחת אחרי השנייה מספיק מהר, העין שלנו לא תשים לב, וזה יראה לנו שהסוס דוהר, למרות שהוא לא דוהר, יש פשוט המון תמונות. ואנחנו כבר יודעים שהמחשב יודע איך לקחת מספר ולהפוך אותו לתמונה. אז אם אנחנו רוצים לקחת תמונה ולהפוך אותה לסרט, אנחנו פשוט צריכים המון תמונות ולדפדף ביניהם מהר, וזה מה שהמחשב יודע לעשות. וכך בעצם המחשב יודע לקחת מספרים, רק מספרים, ולהפוך אותם לאותיות, לצבעים, לתמונות, לסרטים, אפילו לקול שלי. אני עכשיו מדבר. איך המחשב יודע להגיד את הקול שלי? זה קצת קשה להדגים ולכן אני לא אדגים, אבל אני אספר לכם. יש גלי קול. כשאני מדבר, הקול שלי יוצא מהפה ומתעופף לו באוויר. למחשב יש מיקרופון. לי יש מיקרופון, ממש כאן. בואו נראה אם אני יכול לשלוף אותו. כן, זה המיקרופון שלי. בטח שומעים אותי עכשיו גם הרבה יותר טוב. בעצם המיקרופון הוא נמצא ומקשיב לכל מה שזז בחלל. והוא יודע לקחת את הקול שלי ולהפוך אותו למספר. וכך בעצם גם הקול שלי
נהיה מספר בסופו של דבר, כי המחשב בסופו של דבר יודע רק מספרים, וזה סוף השיעור הראשון.